פרקליט המדינה, תגיד לי, פרקליט המדינה משה לדור, לשעבר, כמובן, אני קצין בצהל, יש לי שני ילדים חיילים בצבא, יש לי בן ביחידה מובחרת, כל המשפחה וכו' וכו'. איך אני לא מאמין למילה אחת שלך? למילה אחת שלך אני לא מאמין. למילה אחת אני לא מאמין. אבל למה, למה? על מה זה? אני אגיד לך למה אני לא מאמין. אתם, המערכת המשפטית התעקשה לקחת את עם ישראל ולעשות אותו מושפעים בבחירות האחרונות. ועם ישראל אמר למערכת המשפט, אנחנו לא מאמינים לכם. 70 מנדטים אמרו לכם, אנחנו לא באמת חושבים שנתניהו מושחת. עכשיו, למה אני לא מאמין לך? למה אני התחלתי לעזור לנתניהו, ואני, ג'ודי שנייה. למה אני התחלתי לעזור לנתניהו בשעה שאני בא במקום הרבה יותר ימני, ואני הלקקן והחנפן מאמין, מה הקשר בינינו? אני לא חושב פה נתניהו. אבל כשאני רואה את חוק ישראל היום עובר, מנסים להעביר אותו, כאשר עיתון הגדול במדינה, לוקח סיאסיה, ומשכנע אותה, ומאיים עליהם, אם אתם רוצים אני אגיד לכם מה אימו על כל אחד. וציפי ליבני אומרת שהיועץ המשפטי של העיתון אישר את העסקה הזאת. והאדם היחידי שהתנגד לעסקה הזאת, לחוק ישראל היום, הוא בנימין נתניהו. ואת מי רוצים להעמיד לדין בכל התיקים? 1,000, 2,000 ו-3,000. את מי רוצים להעמיד לדין על יחסים מושחתים עם התקשורת? את בנימין נתניהו. אז אני ועם ישראל מושתגע. תפסיקו לשקר, שקרנים. שקרנים, אתם משקרים. רגע, ג'ודי.